אנחנו נשים, או, בדיוק בזמן. חשבתי באמת לדבר, היה שנה אחת שלמדנו על גמילות חסד, על הכנסת אורחים. אמרתי הפעם, זה קצת ברוח התקופה אולי, נדבר עוד פעם על מצוות קידוש השם. אנחנו מכירים את הניסיון הגדול שהקדוש ברוך הוא, כמו שרש"י גם כותב, עד עכשיו, זה לא בדיוק היה ניסיונות, עכשיו זה ניסיון. ואנחנו נברר את העניין הזה, שהקדוש ברוך הוא באמת בוחן אותנו, מנסה אותנו, אנחנו יודעים, כל אחד פותח את היום, יש הפתעות, חיים אלה מלאים ברוך השם בהפתעות, מה הם סתמיות? הקדוש ברוך הוא יודע בדיוק מה הם ההפתעות, איך ההפתעות, מתי הן מגיעות, באיזה מידה הן מגיעות, באיזה צורה הן מגיעות. ובאמת, מאתגר לחיות ברוך השם בעולם הזה, נכון? דורש כוחות חיים, כוחות נפש. מה עם כל הבחינות האלה? מה עם כל ההתמודדויות האלה למיניהם? כמובן שזה, אתה פתאום מתבונן על מה שאברהם אבינו התמודד, אז אתה, או כמובן גם אנשים בדור שלנו, וכל מיני דברים כאלה ואחרות, אבל זה בסדר שכל אחד יש לו את האתגרים האישיים שלו, והוא מתמודד, והוא מתאתגר. אז בואו נבין את מהות העניין, כי הדברים הם לא סתם, הם לפעמים אדם יכול לקום, להרגיש מה הקדוש ברוך הוא עושה, למה ככה ולמה ככה, לחיות בחוויית קצת קושי, ייאוש, הצטערות ביום יום של העולם הזה. אז צריך ללמוד להתגבר מעל זה. אז אני רוצה ללמוד איתכם מדרש, שאני אישית מאוד מאוד אוהב אותו, והוא קשור להקשר הזה. תראו בבראשית רבה, כתוב, השם צדיק יבחן, ורשע ואוהב חמס, שנאה נפשו. זאת אומרת, את מי הקדוש ברוך הוא בוחן? צדיקים. הייתי חושב שזה הפוך, לא? דווקא אלה שצריכים תיקון, הם לא הולכים כמו שצריך, לא בדרך הישרה, אותם צריך לעורר, נכון? לא, דווקא צדיק. בואו תראו. אמר רבי יונתן, נלמד בעיון קצת מדרש, היוצר הזה, קדוש ברוך הוא, אינו בודק קנקנים מרועים. מה זה קנקנים מרועים? קנקן, כלי חרס, שהוא רואים שהוא לא משהו. אז הוא לא בודק את הקנקן הזה. לא צריך לבדוק אותו. שאינו מספיק לקוש שלם אחת עד שהוא שובר. הוא יודע, אתה רק נוגע בהם, זה מתפורר בידיים. ומי הוא בודק? בקנקנים יפים. אפילו מקיש שלהם כמה פעמים אינם נשברים. כך אין הקדוש ברוך הוא מנסה את הרשעים, אלא את הצדיקים. שנאמר, השם צדיק יבחן וכו', והכתיב, האלוקים ניסה את אברהם. אז אברהם הוא כנראה כלי חרס מאוד חזק. אוקיי, עם כוונה ממשיך לקרוא. אמר, יש לך שאלות? אמר רבי יוסף בן חנינה, הפשטני הזה, בשעה שהוא יודע שהפשטן שלו יפה, כל שהוא קודשה, היא משתבחת. עכשיו זה לא כלי חרס, איזה סוג כלי? פשטן. פשטן. כלי חרס זה דומם. פשטן זה צומח. צומח. ובשעה שהוא יודע שהפשטן שלו רע, אינו מספיק לקוש עליה אחת עד שהיא פוקעת. הפשטן נהרס. כך אני חושב שהוא מנסה את הרשעים, אלה את הצדיקים שנאמר השם צדיק יבחן. אז אני כבר אראה לכם איזה הבדל ראשון בין דברים, זה צומח וזה, אתם רואים עוד איזשהו הבדל? קודם כל, לא אתכם, טוב, מהחזק. מהחזק. איפה? בפשטן. ומה קורה? מה קורה לה? בראשון אינם נשברים. פה מה קורה? משתבחת. אפילו משתבחת. אוקיי. עוד משהו ששמתם לב אליו? אוקיי. אמר רבי אלעזר. משל לבעל הבית שהיה לו בית פרות. אחת כוחה יפה ואחת כוחה רע.
על מי הוא נותן את העול? לא על זאת שכוחה יפה? כך הקדוש ברוך הוא מנסה את הצדיקים. שנאמר, השם צדיק יבחן, השם צדיק יבחן. אולי זה בטעות. מה אתם מבינים בשלישי עכשיו? בראשון, נראות אם נשבר. בשני, נראות אם הוא נשתבח. מה זה השלישי? מה זה לשים עול? אתה צריך לעבוד, אתה צריך פרה, תפקדת, שמסוגלת לעמוד בדרישות, לחוש, כמו שאמרת. אני לא יכול לשים את העול על מישהו שלא יכול לעמוד בזה. אני צריך מישהו. אוקיי, אתם מזהים עוד הבדלים פה? אני אחלק לכם משהו מאוד יפה. אני בכוונה לא מכניס את עצמי פה. יש את חכמי ישראל. אנחנו נלמד מלבים והעמק דבר. מכירים את המלבים? את העמק דבר. העמק דבר זה נציב מיבולוג'י. רבו של הרב קוק. עכשיו זה שיעור אחר, אני עושה פה קומבינציה בין שתי שיעורים. בסדר? אבל אני רציתי שנראה את המדרש ביחד. תלכו לעמוד השני. תראו את המלבים. והנה, הניסיון יהיה או לצורך המנסה, או לצורך המנוסה, או לצורך הרואים. ופה היו שלושתם יחד. מה זה פה? בעקדתי. כמו שכתוב במדרש הזה, שלושה משלים. א', הוא מקדים את הפשטן. מי שיודע שפשטנו יפה, מקיש עליו. שהוא לצורך המנוסה להשביחו ותקנו. מי זה המנוסה? פשטן. פשטן. סיפור העקדה, מי המנוסה? אברהם. אברהם? אברהם. השתבחות. היה ניסיון לשבח את אברהם. אנחנו מהניסיונות שלנו יכולים להשתבח. לגדול? לגדול, לצמוח. וזה מהות הניסיונות והאתגרים של החיים. הקדוש ברוך הוא אינו נותן לך ניסיון, שהוא לא במקום, בזמן, בדיוק, בצורה, ואין סוף פרטים. הקדוש ברוך הוא כל יכול. הכל מדויק להפליא, כדי להביא אותך עכשיו להשתבחות הבאה שלך. וואו, כשאתה פתאום ככה קם בבוקר וניגש לכל הניסיונות והאתגרי החיים, אז אתה פתאום לא בא אליהם עם חיוך עצוב, אלא עם חיוך שמח, נכון? למה אני אומר חיוך עצוב? כי אנחנו מנסים כל הזמן להיות שמחים, אבל בסוף, וואו, יש אתגרים. אנחנו רוצים את עצמנו להיות בטעות קצת יותר עצובים מאשר שמחים. אבל פתאום כשאתה רואה שהדברים שבאופן ראשוני התרגלנו, שמעציבים אותנו, אתה רואה את זה כשיח אלוקי. כדיבור אישי שהשם מדבר איתך ואומר לך עכשיו, זה לא ההוא, לא יודע, גנב לך את האופניים. למה השם אפשר לו לגנוב לך את האופניים? זה כי השם עכשיו משביח אותך. זה השבח שאתה צריך לעבור דרכו. התבוננות אחרת לגמרי. שמחה, התרגשות אפילו אולי. וואי, בוא נראה איך אני אשתבח פה, איך אני אצמח. וואי, באמת פעם כשהיה קורה לי דבר כזה, וואו, איזה דיכרון הייתי נכנס אליו. הייתי מוציא את הקעש שלי, לא יודע, על אימא. פתאום יש לי הזדמנות להיות אדם גדול יותר. בוא נראה עכשיו. איך אני חי עם הדבר הזה? איזה עוצות חיים אני אגלה? יפה. אז זה בשביל המנוסה. זה הסיפור של הפשטן במדרש. ב' משל לפרה שכוחה יפה, שנותן עליה עול, שהיא לצורך המנסה ועבודתו. זאת אומרת, אדם צריך לעבוד, הוא צריך לדעת איזה פרה יכולה לעמוד בדרישות. אז יש פעמים בחיים שהקדוש ברוך הוא אולי מנסה אותנו כדי לראות אם אנחנו מתאימים לכל מיני תפקידים.
שליחויות, רצונות אלוקיים. מה אתם אומרים על זה? כשאנחנו צריכות לראות מי יכול לשאת את העול. הייתי אומר, בתורה מסופר למשל על משה רבנו. שעוד לפני שנהיה משה רבנו. מכירים את זה? השם זימנו לראות איש עברי, מכה, רון, ומצרי, ואת בנות יתרו. שעוד השם זימנו כל מיני, הסיפור במדרש, שעשה, נכון? נטרף, והוא מציל. מה זה כל הסיפורים האלה? יכול מאוד להיות שאלה סיפורים. שהקדוש ברוך הוא בוחן עם משה רבנו מסוגל לעמוד בעול. שלהנהיג ציבור שלם, עם שלם. לדוגמה. נכון? ג' דווקא הראשון במדרש מגיע עכשיו אחרון. משל מי שקנקניו יפים, מקיש עליהם הוא לצורך הקונים והרואים שיראו שהסחורה טובה. הרי הקדוש ברוך הוא יודע שהסחורה טובה. נכון? הקדוש ברוך הוא צריך את הניסיונות בשבילו. נגיד יותר מזה. הקדוש ברוך הוא הרי יודע גם למשל, כמו בדוגמה הקודמת, הוא יודע אם אתה יכול לעמוד בתפקיד או לא. אז מה הקדוש ברוך הוא בעצם עושה? הוא עוזר לנו כנראה לגלות שאנחנו מסוגלים לעמוד בכל מיני תפקידים. זה בדוגמה הקודמת. ופה הוא מראה לעולם הסובבים שהאדם הזה הוא כזה וכזה, או העם הזה. צריך להוציא מכוח לפועל. נכון. אז תראו איך הניסיונות עכשיו יש להם צד של המנסה, המנוסה והרואים את העניין. אז באברהם היה את שלושתה. אברהם בא, הקדוש ברוך הוא בא להשביח את אברהם, בא לראות שהוא יכול לשאת בתפקיד הגדול שאבי האומה, נכון? או לעזור לאברהם להגיע לשם ולחשוף את זה, וגם שכל העולם יראה מי זה אברהם. מי זה העם היהודי שהולך לפני האלוקים. יפה. זה לפי פירוש המלווים. עכשיו תבואו לעמק דבר. כבר המשילו חז"ל בבראשית רבה. עניין ניסיון משלושה משלים. א', בגדרה שהקונה מנקה שגדרה טובה ולא על רעוע. ב', על פשטן טוב וכו'. ג', על חמור טוב. מוסיפים מסוי. ועניין שלושה משלים. ללמדנו שניסיון בא בשלוש. כן, שינה קצת. אולי היה עוד גרסאות, אולי יש עוד גרסאות, ואני נתתי לכם גרסה אחרת. הוא פה קונה גם. נכון. שניסיון בא בשלוש בחינות. פעם, בא כמשל גדרה. שלא באה נקישה על הגדרה הטובה, כדי שיושבח בזה. אתה לא מכה בה, כן? כשאתה בא לכלי חבץ או לאיזה סיר, אתה מכה עליו, הוא לא נהיה חזק יותר. אלא כדי לדעת כמה חוזק הגדרה. פעם בא כמשל פשטן, זה לא בא ניקוש כדי לדעת, אלא כדי להשביחו. ופעם בא כמשל החמור שלא בא כדי לדעת או כדי להשביח, אלא באשר של בעליו רוב מסע ומנסה את חמורו להישא יותר וטוב לו. וכל מה שמוסיף, החמור וכו'. כך פעם בא ניסיון לדעת כוח צדקת האדם. וזה נקרא בחינה. פעם בא כדי שיוסיף להצטדק. ואף אגב שבכוח אדם מונח זו הפעולה, מכל מקום כל עוד לא בא מעשה לידו, לא הוציא כמו שאמרת, חיכיתי לפה, מכוח אל הפועל. לא נשרש זה הכוח אצלו. על כן מביאו הקדוש ברוך הוא לניסיון. זה קיים אצלך, זה גנוז. השם מוביל אותנו בשבילים מיוחדים כל הזמן, להוציא החוצה את האישיות שלנו. האישיות הטובה שבנו, המתוקנת שבנו, והוא מתחזק, הוא מוציא מכוח אל הפועל, הוא משריש זה הכוח בקרבו. ויש גם פעם בא ניסיון לאבון הדור, הוא מטילים על הצדיק מסע איסורים, וכך מקבל שכר ומשלם. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא מוביל אותנו כל החיים. והקדוש ברוך הוא רוצה שנקדש את שמו בעולם. זה עול מאוד רציני.
ומתוך ההקדמה הזאת, אני רוצה לראות לכם ככה פירושים בסיסיים של ראשונים למיניהם וכדומה, בקצרה, על נושא העקדה. אחרי שהבנו את כל זה יותר, קצת יותר מקרב אל השכל, איך הקדוש ברוך הוא ציווה את אברהם למעשה כזה גדול ונורא. אתם יודעים שהעיל, חז"ל אומרים שזה אחד הדברים, שאני וראו בין השמשות קודם בריאת העולם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא כבר ידע שאברהם לא ישחט את זה. זה גם מסר שאני חושב, אני לא יודע, אני לא שומע את זה יותר מדי, אבל אני חושב שגם חשוב כהקדמה לסיפור, שאנחנו כבר יודעים את סוף הסיפור, זה קצת לא חוכמה, נכון? אברהם בזמן אמת הוא היה להוט, במתח גדול. למרות שחז"ל מתארים, והרב קוק מעביר על זה ככה רעיון חשוב בעין היה, שאברהם למרות שהוא היה מתוכנע לגמרי, שהוא הולך לעקוד את בנו, עשה את זה בשיא השמחה, רוגע, שלווה. משוכנע לגמרי, כן. ובחה. ובחה מצד שם. ובחה מצד שם. דווקא הבנתי שהוא, דווקא בשכל הוא ידע שכנראה שזה לא יקרה, כי הקדוש ברוך הוא הבטיח לו זרע ממנו. לא, אז יביא זרע ממקום אחר. אמר לו זרע ממנו. לא, עוד פעם. הקדוש ברוך הוא הבטיח לו זרע מאותו בן שיקרא יצחק. נכון, אז אולי יהיה עוד יצחק. לא יודע מה אברהם חשב. אבל אברהם בזמן העקדה לא שיחק משחקים. היה בטוח שהוא עוקד. זו קושייה גדולה. א', מה שאתה אומר, הנה, כי ביצחק יקרה לך זרע. נכון? וגם, זה לא מתאים לדרכו של הקדוש ברוך הוא, לחסד האלוקי. פור, זה עבודה זרה במקביל לאברהם. להוביל את הבנים למולך, כל מיני דברים כאלה ואחרים. אבל אם השם אמר, השם אמר. אז אברהם מצד אחד מלימד אותנו שאם השם אמר, השם אמר. אבל עכשיו, היה צריך פעם בהיסטוריה לעשות מקרה קיצון כזה, ושבסוף מה יקרה? באמת הוא לא יקריב את בנו. כדי ללמדנו שאתה צריך להיות מסור עד כדי מעבר להיגיון, לרגילות, לחסד האלוקי, אבל שבאמת הקדוש ברוך הוא ממש לא רוצה מאיתנו דברים, אז בסוף הוא לא עקדת. ובאמת זה כבר היה מתוכנן, עוד קודם שנברא העולם, העיל הזה חיכה שם. בסבך, עם הקרניים. חיכה, לרגע הגדול. אז אנחנו רוצים להבין מה זה מלמד אותנו לדורות. מהם היסודות שמעקדה אנחנו לוקחים. חוץ מכל הדברים שאמרנו. תראו אותה בארבנם, בעמוד, נחזור לדף הקודם שהיינו בו. זה הדף הזה. הפרשה הזאת היא כל קרן ישראל וזכותם לפני אביהם שבשמיים. אחד הפרשיות החשובות ביותר בתורה שלה. זה כל קרן ישראל, כי זה קצת המהות של העם היהודי. יש מחיר מסוים להיות בנים של הקדוש ברוך הוא, להיות העם היהודי. השם לא רוצה שנעקד על המזבח. אבל כדי להקדיש את שמו בעולם, אנחנו צריכים להיות מוכנים לזה כמו אברהם. אף על פי שהקדוש ברוך הוא ממש לא רוצה בזה, אבל המוכנות זה הטבע והשורש שאברהם מקנה אותו, וזה קרן ישראל. זה זכותנו, לכן היא שגורה בפינו, בתפילתנו. ולכן ראוי להפליג ולחקור ולעיין בפרשה הזאת וכדומה. זה מה שאנחנו קצת עושים. הר"ן כותב, וזה הניסיון צריך להתבהר. כי אין ספק שלא ינסה השם יתברך לידע אם יעמוד בניסיונו. כי השם יתברך צופה ומביט. ואין אצלו ספק כלל. זאת אומרת, כשאתה בא לברר משהו של התורה, אתה צריך לדעת שזה לא בשביל הקדוש ברוך הוא. נכון שראינו במדרש שיש גם ניסיונות שזה בשביל המנוסה? אז זה, את זה אפשר להגיד על מי? על פשטן. על בן אנוש שיש לו סחורה, נכון? או מפקד שבודק את החיילים שלו. אבל על הקדוש ברוך הוא, לא. אומר הרמב״ם, במורה נבוכים, דע, כי כל ניסיון שבא בתורה אין כוונתו ואיננו, אלא כדי שידעו בני אדם, לא הקדוש ברוך הוא,
מה שצריך להם לעשותו. הקדוש ברוך הוא מלמד אותנו דרך החיים, מה צריך לעשות. ומה ראוי להאמינו, אני בטוח שקרה לכם. שאתם תכננתם איזה משהו וזה, ושם אולי טעיתם במשהו וזה, ופתאום אתם מזהים שהקדוש ברוך הוא עושה לכם בית ספר. בדיוק מה שזה, הקדוש ברוך הוא, וואי. פה הקדוש ברוך הוא דיבר איתי, עשה לי בית ספר קטן, הראה לי איפה טעיתי, הראה לי איפה אני צריך להתעלות, לצמוח, נכון? וכאילו אין ניסיון שיעשה מעשה אחד, אין הכוונה גוף המעשה. באמת הנקודה הוא לא הפיזיות, מה קרה במציאות דווקא בעולם. הכוונה שיהיה משל שילמדו ממנו וילכו אחריו, מה המהות שהקדוש ברוך הוא בא ומדבר איתך דרך מעשה העולם. ההתמודדויות של העולם. וכך גם בא אבן עזרא. ואומר כך, ואלוקים ניסה את... יש אומרים כי הסמך תחת שין. וההי תחת א'. איזה מילה יוצא? נשא. מה זה נשא? שין. והגאון אמר שמינת ניסה היא ראות צדקתו לפני אדם. אז פירוש אחד אומר, להרים את אברהם. ויש מי שמסביר, להראות את הצדקתו של אברהם כלפי אחרים. זאת אומרת, מה יוצא מפה? איזה חלק במדרש מורידים? שמתם לב? יש את הפשטן שמשבחו, זה נשא. מרימים את אברהם. יש את המקיש על הקנגן, על הכלי חרש, שכולם רואים. נכון. אבל המנסה, כדי שהמנסה יראה שהכלים שלו טובים, יש את זה פה? לא, הקדוש ברוך הוא יודע מי זה אברהם. יודע מי אנחנו. הניסיונות הם לא בשביל הקדוש ברוך הוא. זה לא בשביל שישתכלו עליו, כאילו זה בשביל שהוא יעלה בעצמו. אברהם. אברהם, כן. נכון. וההסבר השני של אבן עזרא, זה שהעולם יראה. הראות צדקתו לבני אדם. זה מה הפער הרלוונט? כאילו לאיזה... לבני אדם. כמו שיש לה פערה? כן. אז אני נתתי הסבר, כי הרי כן כתוב שם, לפחות לפי פירוש המלבים אם אתם זוכרים, שהיה את שלושתם, אז וכי הקדוש ברוך הוא לא יודע. אתם אומרים? אז אני הסברתי לכם קודם שהקדוש ברוך הוא יודע. אבל הקדוש ברוך הוא לא באמת בודק בשביל לדעת, אלא הוא בודק כדי להצמיח אותך לאט לאט שתוכל לעמוד במקום שהקדוש ברוך הוא רוצה שתעמוד. ולאדם יש בחירה חופשית גמורה. אז מה הקדוש ברוך הוא בא לראות? האם כרגע אתה בוחר מה? לעמוד במדרגה שאני רוצה שתעמוד בה, או לא? הקדוש ברוך הוא יודע. אבל יש לנו בחירה חופשית, נכון? אז הוא בא לחשוף את הבחירה של האדם. אז בא אברבנאל בסוף העמוד. והנה הניסיון הזה, אין עניינו הבחינה כדי שידע אל מה שלא היה יודע. כי כל הדברים גלויים לפניו תמיד, אבל והאלוקים ניסה ומלשון נס. או נס, או כמו נשא עלינו אור פניך השם. מה הכוונה? כי הנה הפועל הנפלא הזה שעשה אברהם בדבר השם, עומד לנס עמים כדגל, רם ונישא אליו, גויים ידרושו ויביטו אחריו. הקדוש ברוך הוא נתן דרך אברהם נס, דגל, שכל האנושות תראה, מה זה מסירות לחסד? מסירות לטוב, מסירות לטוב האלוקי בעולם. וכן אמרו במדרש כתיב, נתת לירך הנס, התנוסס בפני קושת סלע. עכשיו בואו תראו בעמוד הבא משהו מאוד חשוב ומשמעותי. לפי מה שאנחנו רואים בעצם, אני מסכם סיכום קטן. המדרש בא ואומר בעצם, שיש הרבה גוונים לניסיון. הרבה דברים שקורים בתוך הניסיון. ובעצם אני התחלתי להגיד בתחילת השיעור, הניסיונות מסתובבים את כל החיים שלנו. כל רגע אנחנו בעצם עומדים לניסיון, עומדים במבחן. כל הזמן אנחנו עוברים צמתים, צומת אחר צומת, רגע אחרי רגע, בדיבורים, בדברים שהקדוש ברוך הוא מנסה אותנו. ואתה צריך להיות במודעות כזו, לא לראות את זה כמשהו דווקאי.
כאילו יש איזה מולך כזה שמשחק בך בחוטים, חס וחלילה. יש פה משהו אלוקי שהשם רוצה שיקרה בעולם. השם רוצה, קראתי לזה, מצוות קידוש השם. מה הקשר? עמידה בניסיונות, אין קידוש השם יותר גדול מזה. אנחנו בטעות מתבלבלים, אולי גם בתקופת מלחמה. אתם יודעים מתי יש קידוש השם? כשמישהו חס וחלילה נופל בקרב. זה ודאי קידוש השם. גם כאילו האב שלו הקריב את הבן שלו. נכון. זה קידוש השם גדול. אבל אנחנו צריכים להבין שהקידוש השם זה לא עניין של הגדול יותר. אבל הקידוש השם שהקדוש ברוך הוא הכי רוצה בו, הוא לא שנמות בהם. הוא שנצליח בהם. שנתעלה מעליהם. שנצמח, שנשביח. והקדוש ברוך הוא כל הזמן עסוק בלהצמיח אותנו. בלהגדיל אותנו. כי ככל שאנחנו בעצם נחשפים למי אנחנו, ומה אנחנו, והיכולות שלנו, והעוצמות שלנו, מי מרוויח מזה? הקדוש ברוך הוא? אנחנו מרוויחים מזה. אנחנו זוכים לטוב האלוקי דרך הצמחת האישיות שלנו בתוך דרכי החיים האלה. שם אתה פוגש של הקדוש ברוך הוא. דרך ההצלחה שלך בניסיונות. אז פתאום אתה בא לניסיונות, ומה אומר? רגע, יאללה הקדוש ברוך הוא, תן ניסיונות. כן, אז כמובן אנחנו לא רוצים לזמן מעצמנו ניסיונות, אנחנו מפעלים שלא נבוא לידי כישלון ולא ביזיון. הקדוש ברוך הוא יודע איזה ניסיונות מתאימים לנו, נכונים לנו. אבל אנחנו צריכים לקום עם חיוך. לקום עם שמחה מכל מה שיבוא לפתחנו. כל הזמן. אדם כל הזמן מתקדם ומתקדם ושואף ועושה ככה ומחליט ככה ומקבל החלטות חדשות. אבל אנחנו יודעים שלא מעט פעמים מהחיים שלנו קורה מלא דברים סביבנו שהשם מזמן לנו. לא בחרנו בזה, לא חשבנו על זה, לא ציפינו לזה, יש הפתעות בחיים, נכון? כל יום, אני חושב. יש מישהו שאינו הפתעה כל יום? כל יום, אפילו דברים קטנים, דברים גדולים, דברים בינוניים, זה לא משנה. אתה יכול לחיות חיים מאושרים, מלאים וקדושים, אם אתה מבין שכל הזמן השם עסוק בלעזור לך לצמוח ולהשתבח. בכל מה שמגיע לך. חזק, מעורר, נותן כוח. אבל זה יותר אפשר להיות בדברים הגדולים, בדברים הקטנים שקוראים לך, קשה להוציא מזה משהו, אתה מבין? עכשיו, אם פתאום קרה לך איזה משהו, אתה יודע, גדול, אז אתה יכול כאילו יותר לנתב את זה לקרה טוב, נו, אם זה כזה גדול, יש פה איזה משהו, אני מנסה, כל, אתה יכול לקנות אותי. אבל אם קרה לך איזה משהו קטן, לא יודע, אני באת לך עכשיו איזה 50 שקל, תמיד. נכון, אז קודם כל אתה צודק. אתה לא יכול לראות איך זה בונה. שכגודל הניסיון, גודל עוצמות החיים שיכולים לצמוח. אז שאלה טובה, בוא נסביר. אנחנו גדלים בחיים, גם מהדברים הגדולים, וגם מהדברים הקטנים. וזה גדלות של אדם. כמו שאנחנו גם יודעים, באופן כללי, אדם בא, לומד, אומר, מה על איזה לימוד שווה? רק אם סיימתי מסכת. אבל כדי לסיים מסכת, מה אתה צריך? הרבה הצלחות קטנים. התמדה כל יום. חצי עמוד. עמוד. דף. נכון? ככה זה החיים שלנו. וזה נכון. לפעמים אנחנו מרגישים את ההייפ, את הוואו הזה, מדברים גדולים. אבל זה קצת כמו שהרב קוק אומר על התשובה. יש תשובה פתאומית גדולה. יש תשובה הדרגתית. ומה אנחנו, רוב הזמן עסוקים בדברים הגדולים? בקטנים. אבל הדברים הקטנים עושים את האדם אדם גדול. כשאתה מתרגל עוד דבר קטן ועוד דבר קטן ועוד דבר קטן, קודם כל זה מצטבר לדברים גדולים. אבל גם ההרגל, נתת דוגמה. מה אתה מועסת עם זה עכשיו? איך אתה מתמודד עם איבוד 50 שקל? כאילו... אין לך מה לעשות, כאילו, מה תגיד, עכשיו ניסיון לבנות אותי, כן, אז פה הקדוש ברוך הוא רוצה לראות את רוח הנפש שלך, את ההסתכלות החיובית שלך, את העין טובה שלך, את הרוגע הנפשי, הערך שלך לממון, אולי יש אדם איבד ל-50 שקל כי הוא קצת מכור מדי לממון, הוא צריך ללמוד להיות קצת יותר שלב בנושא הזה, מאופס, מאוזן,
כל אחד לפי עניינו, נכון? או אתה צודק. לא תמיד מכל דבר אנחנו עכשיו עושים מזה עניין גדול, איזה ניסיון. אבל ברמת העיקרון, באמת זה כך. עד הפרט הכי קטן, עד ההשגחה הפרטית הכי מדויקת. כן, מכל דבר אתה יכול להתבונן, האם אני נבנה מזה? פספס את האוטובוס, יש אדם נכנס לדיכאון חצי יום. אתה מבין? מגיע הביתה, מתחיל לצרוח הכל הביתה, אף אחד לא יודע מה קרה, מה קרה, מה קרה, מה קרה, לא קרה כלום, לא קרה כלום. הוא מתבייש להגיד, פספסתי אוטובוס ואני עצבני. נכון? או, זה ניסיון או לא ניסיון? זה ניסיון, אז אני מסכים, לא כל דבר, אנחנו תמיד מצליחים לגמרי. אבל תחשוב, עכשיו דמיין. נתתי עכשיו דוגמה. דמיין מי שכל הדוגמאות האלה נהיה יותר מודעים, ונלך ונצמח, ונלך ונצמח, ונעבוד על הדברים האלה, איזה אישיות גדולה יהיה להם. האישיות הגדולה לא נובעת רק מהדברים הפתאומיים הגדולים. זה ודאי. אבל הדברים הגדולים מתחילים מהדברים הקטנים. זה כמו שאומרים בצהל, או בכל מיני תחומי חיים. אנשים שמאוד מוצלחים בכל מיני תחומים. מה זה מתחיל מהדברים הגדולים? הוא מקבל את המדליה באולימפיאדה? כי הוא נחת שם ופתאום בפתאומיות עמד בניסיון? מה הוא עשה 4 שנים קודם לכן? יום יום, ניסיון ניסיון. אז הוא נגדל. וככה זה בכל תחום בחיים. מהדברים, אולי בגלל זה לא סתם חז"ל, והתורה באה ואומרת, גם לא היה לאברהם ניסיון אחד. עד שהוא הגיע לעקדה, הוא עבר כמה ניסיונות. למה? כי באמת לא נוחתים לזה בבת אחת. אולי זו תשובה למה שאתה שואל. לאט לאט, ניסיון אחר ניסיון. וכשהקדוש ברוך הוא רואה שאתה יכול לעמוד בניסיונות קטנים, ואתה הולך ומתפתח, אז אני רמזתי לכם קודם, הקדוש ברוך הוא גם בודק מי הם אלה שמה יכולים להיות שליחים בשבילו לעמוד בניסיונות גדולים יותר. כשאדם לא מספיק, אולי מצליח להסתדר עם ניסיונות יותר קטנים, אז הקדוש ברוך הוא אולי, אני לא הקדוש ברוך הוא, אבל אולי לפי המדרש, אולי זה רמוז כאן, מבין שאתה לא יכול אז כל כך בקלות להיות מנהיג, או שליח לדברים גדולים יותר. יש לך עוד על מה לעבוד. מבין? אז שאלה טובה, והנה ענינו. ספר... מה, מה, איך אני אמור להסתכל על דבר כזה? איזה מהם? שקורה לי איזה משהו קטן, אתה יודע. עכשיו, הרבה פעמים, כשקורה משהו קטן, אתה יכול לעצור זאת בנפש, קשה לי עכשיו או לא קשה לי? אם קשה לי, מה קשה לי? הרי לא אמור להיות קשה לך במובן שזה ברמת המשתלט לך על המצב רוח, משתלט לך על המידות, משתלט לך על העשייה החיובית. אם אתה רואה שקורה משהו, וזה גורם לך להתחיל להתנהג בצורה פחות טובה, אז עכשיו תזהה רגע, רגע. אז איך אני יכול להתמודד עם הדבר בצורה שלא פוגעת בהתעלות שלי, בהשתבחות שלי? איך אני יכול עכשיו להסתכל על דברים טוב יותר, להרגיש טוב יותר? זה דורש עבודה, זה דורש התאמצות. זה משהו שאתה יכול לעשות. וכל מקרה לגופו. כל מקרה, יש מקרה שמעורר אצלך חקינה, יש מקרה שמעורר אצלך כעס, יש מקרה שמעורר אצלך עצלות. יש מקרה שסתם נותן לך מצב רוח של עין שלילית. כל אלה הם מידות. כל אלה הם תכונות של האישיות שלך. כל הזמן החיים מציפים לך התמודדויות עם האישיות שלך. כל דבר נוגע בנקודה אחרת, באישיות. עם הזריזות שלך, עם המידה בזמנים שלך, כל הזמן אתה יכול להתעלות. פספסת את האוטובוס, אתה מתעצבן. אתה יודע מה באמת אתה פספסת? כי השם אומר, בוא נה, אתה צריך לעמוד בזמנים יותר, אתה עושה איתם דוגמה. אתה מתעצבן, כשפספסת תפילה, התעצבנת? אתה פתאום יכול לעצור, אומר, וואלה, הלוואי והייתי מתעצבן, כמו שאני מפספס תפילה, כמו שאני מפספס אותו. אני לא מדבר עליך, סתם זורק דוגמאות. זאת אומרת, אדם כל הזמן יכול ללמוד מסרים, זה מה שהרמב״ם אמר, זה לא המעשה. זה מה? זה מהות. אז נכון, לא תמיד גם אנחנו כל הזמן יכולים כל כך לעשות כל כך הרבה חשבונות, ו... זה בצורה שאדם מרגיש טוב, בריא, לא גם לשגע את עצמנו בצורה שאנחנו
הולכים לאיבוד מרוב, אני צריך לתקן את זה ותקן את זה, והשם רומז לי ככה והשם רומז לי ככה, אתה יכול לצאת משוגע, נכון? אתה צריך, לאט, בזהירות, בעדינות, אבל ברמת העיקרון, כן, השם כל הזמן עסוק בלזכות אותנו להשתבח. ספר העיקרים, בסדר? עוד טיפונת. אין ראוי שיהיה שכר הסובל התורה והעמל בפועל לאהבתו של מקום שווה למי שאינו סובל אותו בפועל. זאת אומרת, מה זה גם הניסיונות? זה בעצם מה מראה? שאתה באמת מסור לקדוש ברוך הוא. אפילו שמעתי פירוש השבוע, שאחד הדברים שגם הניסיונות עושים, הם לפעמים מאוד מאוד עוזרים לך להיות מי שאתה באמת, לחיות בצורה הכי נכונה. עכשיו לא משהו ספציפי, אני צריך לתקן את הזמנים שלי, לתקן את הקעש שלי. לפעמים יש לך ניסיון, איבדת את ה-50 שקלים, וזה מאוד מפריע לך, או משהו אחר, לא משנה. וזה בא לעורר אותך, כי אתה נותן לכל מיני דברים צדדיים, יותר מדי מרכז כובד בחיים שלך. מבינים? והקדוש ברוך הוא בא להגיד לך, רגע, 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 אולי תנטרל קצת כל מיני דברים בחיים, ותזכור אותי, ותחיה אותי, או תחיה אותך. אתה מבין? קוראים כל מיני דברים, כי הקדוש ברוך הוא מנסה לעזור לנו, לחיות במדרגה, זה קשור להשתבחות בעצם. לחיות במדרגה גבוהה יותר. לא לעשות הכל הרגלים הרגלים, הכל רגיל. אנחנו מתרגלים לפעמים לעבוד את השם בצורה פשוטה מדי אולי, למדרגה שאנחנו יכולים. אז הקדוש ברוך הוא בא לתת לך כל מיני ניסיונות, כל מיני דברים. כן, חס וחלילה, מי ששמעתי איזה הרב שניאור, הוא אמר, דוגמה, קרה לו איזה מקרה עם הבן שלו, עבר חס וחלילה, איזה תאונת דרכים, משהו כזה. וואי, איזה תקופה קשה, הוא מתאר וזה. אבל פתאום הוא ראה, וואו, עכשיו אני אוהב את הבן שלי הרבה יותר. חשבתי שאני אוהב אותו, פתאום השם זימן לי, נטרה לי דברים על ידי הניסיון הזה, וגרם לי עכשיו לאהוב אותו פי כמה יותר, ממקום יותר מהותי ואמיתי. ואז הוא אומר, וכך גם כלפי הקדוש ברוך הוא, לפעמים אנחנו עובדים את השם ממקום קצת אולי רדוד. אם טוב לי, אם מצליח לי, אם קורה מה שאני רציתי, אז אני בטוב עם הקדוש ברוך הוא. ואם לא. אתה מבין? אז פתאום גם הקשר שלכם עם הקדוש ברוך הוא נהיה תלותי קצת בכל מיני דברים. והקדוש ברוך הוא לפעמים מזמן לנו גם דברים שמנטרל את הנואנסים הלא מספיק מתוקנים האלה, ואנחנו מגלים, הנה יעבד לי 50 שקל, כפרת עוונות. אוהב את הקדוש ברוך הוא באותו מידה. זה בונה בנפש. אז נכון, לפעמים מצליחים יותר, לפעמים פחות. אז פה זה הזכיר לי את זה, כי ספר הקריאים מדבר, לא דומה אהבת השם למי שעמל בשביל הדבר הזה. לא דומה קשר. כן, יש לך חבר. עברת איתו, עמלת איתו בחברות, זה חברות אחרת לגמרי. היית מוכן לספוג בשבילו. היית מוכן להיכנס מתחת לאנונקה בשבילו. זה חברות אחרת לגמרי, זה מוציא ממך כוחות הרבה יותר מהותיים, פנימיים, עמוקים. יפה. גם יש צד של הרגל. אומר ספר העיקרים בפסקה הבאה פירושו, להרגילך לסבול התורך והעמל בפועל לאהבתו של מקום. לפי שכל פועל יקנה בנפש תכונה חזק יותר משנקנית בזולת מעשה. כשיש מעשים, המעשים מוציאים, אמרת את זה בביטוי מן הכוח אל הפועל, ככל שאנחנו עושים יותר מעשים, זה נחרט באישיות שלנו. אנחנו הופכים להיות הדבר. אז נכון, אי אפשר להיות רובוטים, נכון? לעשות מעשים, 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 בלי באמת לרצות, להתחבר וכדומה, אז נכון, זה לא יהיה. אבל אם אתה עושה מעשים, מתוך רצון, מתוך חשק, אבל אתה לא מושלם, אבל אתה מרגיל את עצמך, בכל זאת, עושה ועושה ועושה, זה מוציא מהאישיות שלך את הכוחות. זה קצת מכריח אותך להיות מה שאתה אמור להיות. לכן גם הקדוש ברוך הוא לפעמים. לאדם יש איזו בעיה במידת הכעס.
ואדע מה מרגיש, הקדוש ברוך הוא בכוונה עושה לי בדיוק את מה שאני הכי לא אוהב. מכיר את זה שכל אחד מרגיש? שדווקא אני עושים לי בדיוק את מה שהכי קשה בשבילי. הכי מאתגר בשבילי. נוגעים לי דווקא, הקדוש ברוך הוא דווקא נוגע לי. תנסה אותי בכל דבר אחר, רק לא בזה. הבנת מה קורה בעצם? הקדוש ברוך הוא כנראה יודע אותך כל כך טוב, והוא נוגע לך דווקא באיזה כפתור, שאתה לא רוצה שיגעו לך בו. כי אם יש כפתור שאתה לא רוצה שיגעו בו, אתה בעצם מה אומר? אני רוצה להיות פה בלעדי. בלי הקדוש ברוך הוא. אז הקדוש ברוך הוא בא ונוגע לך בנקודה ואומר, רגע, רגע, יש דברים גדולים יותר מהנקודה הזאת שאתה מרגיש שהוא צריך להיות איזה אל, בלי מגע, וחייב להיות בדיוק ככה, בדיוק בשלמות הזאת, בדיוק בצורה הזאת, ואם יגעו לי בזה, וואו, אני יוצא מכלל לשליטה. אתה מכיר את זה שכל אחד יש לו את הקופסה השחורה שלו? ואז מה הוא מרגיש? וואי, למה הקדוש ברוך הוא דווקא נוגע לי שם? כי כנראה דווקא שם אתה צריך לצמוח. דווקא הדבר הזה הוא מה שמגביל אותך. לא מאפשר לך לצאת מאיפה שאתה לא אמור להיות. אז הקדוש ברוך הוא רוצה להשביח אותך. והקדוש ברוך הוא רחמן, הוא לא עושה לך פיצוצים קשים, הוא עושה לאט, לאט. בהדרגתיות, לפי מה שאדם יכול לסבול. אבל כשאדם פתאום מתרגל, זה כמו פעם, אדם חשב, אני לעולם לא יצליח לעשות משהו מסוים. עם זה אני לעולם לא יצליח להתמודד. זה לא יודע מה, קשה לי מדי. פתאום הוא עושה את זה פעם אחת, המציאות הכריחה אותו. פתאום הוא עובר את זה, עפר את זה למעשה, פתאום הוא רואה, רגע, יש אצלי יותר יכולות ממה שחשבתי. פעם ראשונה שאתה עושה משהו, נכון? אתה מרגיש לפני איזה, אין סיכוי. הופ, אתה עושה את זה פעם אחת, פעמיים, שלוש, פתאום. אז הקדוש ברוך הוא יודע איפה אנחנו צריכים להתנסות, איפה אנחנו צריכים להתעלות. וככה הוא הולך, ברוך השם, ומצמיח אותנו. הבאתי לכם פה פסקה של הרב, לא פסקה, משפט, קצר. המעשים מדברים הם בתוך הנשמה. זאת פה בסוף רציתי להראות שכל הזמן אנחנו מתרוצצים בחיים, אם אתם עושים, ממשימה למשימה. מעשה למעשה. אנחנו צריכים לדעת שהמעשים שהקדוש ברוך הוא מזמן אותם, לפעמים הוא אומר, מה אני צריך להתמודד עכשיו עם לפספס את האוטובוס? הקדוש ברוך הוא מבזבז לי את הזמן. מבין? אני צריך להתמודד עכשיו שיתקלקל המכונת זה, או שיתקלקל הזה, או שאני יודע מה. מה? נו. צריך להתעסק במשהו יותר חשוב בחיים. אתה אומר שקדוש ברוך הוא לא יודע במה אתה צריך להתעסק. המעשים מדברים בנשמה. המעשים האלוקיים שהקדוש ברוך הוא מפגיש אותך פה בחיים, הם נוגעים עמוק עמוק בנשמה שלך. הקדוש ברוך הוא יודע בדיוק למה הנשמה שלך צריכה את המעשה הזה? כשאתה פתאום ניגש למעשים בחיים מהזווית הזאת, אני חושב שזה פוטנציאל, אנחנו בני אדם, כן, נצא מהשיעור, אולי נשכח את הדברים. אבל זה נותן לנו מוטיבציה, שמחה, אולי אפילו התרגשות. אתם מכירים את זה? אתן לכם דוגמה. בסדר? אדם מתגייס לצהל. דוגמה פשוט שהיא קלה. כולם מורלים בהתחלה. רק מחכים כל החיים, כל הילדות, כל הנערות. רק תן לי לעשות את המסע הראשון. תן לי לרוץ בדיונות. מה, איזה ניסיון, מי רוצה לעשות את זה? זה קושי, איזה מעשה, בסה? אבל אתה בא עם כזה הבנה, זה מה שמה יעשה? יצמיח אותי כלוחם. אבל אחרי שכבר עשית את זה, פעם, פעמיים, שלוש, פתאום אין לך כוח. התרגלת. אתה פתאום לא מספיק רואה את הערך, למה עוד פעם? אבל אנחנו מבינים למה עוד פעם. גם לאימונים בצהל יש גבול. אתה לא מתאמן 10 שנים. אבל כנראה ב4 חודשים, 8 חודשים, 12 חודשים, כל אחד במסלולים השונים שלו בקרבי בצהל, צריך לעבור משהו. כדי שתצא משם, לוחם משובח.
עם היכולות של לוחם כזה, צריך. אז כמובן, להבדיל אלף אלפי הבדלות בעבודת השם. הקדוש ברוך הוא מעביר אותנו כל הזמן, טירונות, הוא מתקדם. כן? יש לעם ישראל טירונות יחידה. כל הזמן הקדוש ברוך הוא מזמן לנו, ברוך השם, מלא מלא מעשים, התמודדויות, והם הזדמנויות. ונכון, עכשיו לא להתבאס עכשיו, וואי, איזה בסה, שמעתי את השיעור ההוא, איך התמודדתי לא טוב עם הזה, ועוד פעם נפלתי בזה. בסדר. אנחנו בני אדם, זה תהליך של חיים. אבל אני חושב שזה עוזר, נותן כוחות לגשת. אז אני אשים על השולחן. גם אני, הנה, לומד איתכם את השיעור הזה, אני בטוח, לצערי, שיבוא יום, אולי גם היום, ויבוא איזה מעשה, ו... אני אעמוד בניסיון, לא במאה אחוז. עכשיו צריך להתבאס כל פעם חדש? לא. מה צריך? להתקדם מניסיון לניסיון, ממעשה למעשה. ונכון, יש לפעמים, לפעמים זה קל יותר כשיש דברים גדולים, נכון? אדם בא לצבא. כאילו, זה קל יותר. דווקא היום-יום של לאבד את ה-50 שקל זה קשה. אז איזה ניסיון יותר גדול לעמוד בו? ה-50 שקל. דווקא הדברים הקטנים לפעמים הם הגדולים. ומהגדולים האלה סומכים. ונכון, אין לנו בדיוק מדד. איזה, לא יודע, משהו שמודד, ניסיון גדול, ניסיון קטן. נצמח מכל דבר. בסדר? בסדר, חזקים ובואים.